הטיפ שלי להיום זה תחשבו מובייל. אנחנו פה בספרייה, אבל אפילו את הספרים שלי אני שומעת במובייל. אני קוראת במובייל. אז כאשר אני רוצה לפנות למועמדים, אני צריכה לחשוב איפה הם נמצאים. כן, הם נמצאים במובייל. ולכן אני אפשט כל תהליך גיוס שאני יכולה, שיהיה יכול להיות שמיש דרך המובייל. אנחנו מתקרבים ל-2019. תהיו במובייל.